בוקר טוב, בוקר טוב לכולם. לכבוד ולעונג לקדם בברכה בשם כולנו את המרצה של הבוקר, פרופסור מירי שרף. זה הדבר שלא תיקן פה. פרופסור מירי שרף היא פרופסור מן המניין בחוג לייעוץ והתפתחות האדם באוניברסיטת חיפה. היא סיימה את תפקידה בחודש שעבר כראש החוג, וכעת היא ראש לימודי ה-MA, ראש תוכנית לתואר שני בייעוץ והדרכת הורים, הראש האקדמי של לימודי ייעוץ במכללה החרדית בבני ברק. במהלך השנים היא עוסקת בנוסף גם בפסיכותרפיה. היא בוגרת תואר ראשון בבית הספר לעבודה סוציאלית באוניברסיטה העברית, ותואר שני ושלישי באוניברסיטת חיפה. פרופסור שרף היא חוקרת בתחומים רבים, מחקריה מתמקדים במערכות יחסים קרובות והתקשרות, הורים וילדים, חברות, יחסים רומנטיים, אחים וכדומה, לאורך טווח החיים ובהשלכותיהם על התפתחות נורמטיבית והתפתחות פתולוגית, בחלקם באמצעות מחקרים באורך של 10-15 שנים. פרופסור שרף חוקרת גם בתחומי הורות, ניצני הורות, הורות הליקופטר שאני באמת לא יודע מה זה, ואפיוני הורות ייחודיים בחברה הישראלית. היא חוקרת סיכון ועמידות בקרב ניצולי שואה, חיילים קרביים, נשים שהתנסו בלידה ובמעבר להורות, ובנשים שהתנסו לא עלינו בלידה שקטה. היא פרסמה עשרות רבים של מאמרים בספרות המקצועית הבינלאומית, ערכה ספר, כתבה 17 פרקים בספרים אחרים, היא הדריכה ומדריכה כ-80 תלמידים לתארים שונים, וזה מרשים. גם פעילותה הציבורית מקצועית של פרופסור שרף, הנעיפה מאוד ובשל קוסר הזמן, לא אפרט. אציין רק שלאורך השנים היא מעורבת בהתערבויות במערכת החינוכית בחיפה ובנהריה, וכעת גם בקרב ילדי גן והוריהם בחברה הבדואית בצפון ובדרום. היום הוא יום הזיכרון לשואה ולגבורה, וביקשתי מפרופסור שרף להרצות לנו ולהעיר לנו את נושא השואה מזווית קצת אחרת. אנחנו רואים את הנושא של ההרצאה היום, האם מה שלא הורג אותי מחשל אותי, חוזק ופגיעות בקרב ניצולי שואה וצאצאיהם. פרופסור שרף, בבקשה. אז בוקר טוב לכם, אני בשעות האלה בדרך כלל עוד לא רגילה להרצות, אז אני מקווה שהקול שלי יהיה צלול יותר בהמשך. אני שמחה באמת לבוא לספר לכם על המחקרים, אני התלבטתי מה להציג, ואני אנסה, אני פחות מומחית בענייני הבריאות, אבל במחקר הנוכחי שאני עושה אני חוקרת ובודק גם את הדברים האלה, ואני עשיתי מאמץ ממש בימים האחרונים גם לנתח חלק מהנתונים שאספנו, אז אני אביא גם קצת נתוני בריאות, בינתיים זה רק דיווח עצמי, בגלל הקורונה, את החלק מהמדדים שאנחנו אוספים, אנחנו נאסוף בהמשך, ואני אספר לכם על זה אחר כך. אני מדברת מהר, אז השקפים הם די עבים ובשרניים, אז אפשר לראות הרבה מהמלל, אבל אין, זאת אומרת, אם באמת יש משהו לא מובן, אז כן תאותתו לי ואני אשמח לעצור ולהבהיר. אז אני אתחיל, נדמה לי שאני אתחיל כי זה לא עובר לי, אבל תכף אנחנו נעשה את זה. אני אתחיל בציטוט שכאילו גיליתי אותו, הבעל שלי גילה לי את זה אתמול, ואני, זה של נתן רונן, נתן רכטמן, ואני אקריא את זה ואז ייקח אותי למה שאני רוצה לומר. בבית שבו גדלתי, השואה גרה בבוידם, והמתים היו מאוד נוכחים כל הזמן. הוריי, ליאון ואתל רכטמן, היהודים מוצלים מאש. כל אחד מהם איבד בשואה בן זוג וילדים. הם נפגשו אחרי המלחמה, אבי היה עם בעלה של אמי באותו גדוד פרשים פולני שנלחמו בגרמנים, ובעלה נהרג לידו. אמי שהלכה למשרדי הג'וינט היהודי לאחר המלחמה, השאירה על הלוח שאילתה, מי מכיר, מי יודע מה קרה ללייזר בעלה. ואבא שלי ענה, שני אנשים שבורים שנחמו זה את זה,
אבל היו עד ליום מותם אחוזים בגעגועים ובשבי אהבתם הראשונה. אני, שנולדתי בפולין ב-1948, ואחותי נומי, זריכרונה לברכה, שנולדה כבר בארץ ב-1951, היינו עבורם ילדי תחליף. הם היו ההורים היחידים שלנו, אבל בחגים הגדולים, ראש השנה, פסח, שבועות, דווקא בשולחן החג, פרצו החוצה הבדלי האישיות ביניהם, עשרות המתים המשפחתיים יצאו מן המחבוק וישבו בשולחן החג. ומהר מאוד היה שם בכי גדול, ולפעמים ריב גדול, ואני ואחותי היינו נבלים ולא הבנו מה קורה ואת עומק השבר שהם נושאים על כתפיהם. והיינו בורחים מתחת לשולחן הכבד, שם התחבקנו ורענו מפחד להבין מה עשינו. אז אני בהרצאה אתייחס לשלושה דורות, כי אנחנו כבר ערכנו מחקרים גם על הדור הראשון, גם על הדור השני וגם על הדור השלישי, וגילוי נאות, אני בעצמי דור שני, ובאמת יש כבר מספר מחקרים שאנחנו מעורבים, והמחלוקת לגבי דור שני, דור שלישי, גם אפילו לגבי דור ראשון, היא עדיין לא פסה מן העולם, ואני אנסה להגיד לכם מה אנחנו יודעים. אז קודם כל, למה בכלל אנחנו מנסים לדבר ולחשוב שזה קורה לא רק בדור הראשון? אז אני, טראומה, למרות שאת הצעירים של היום מרבים להשתמש במילה, אוי, זה עשה לי טראומה, אז כשאנחנו מדברים על טראומה, אנחנו מדברים על חשיפה ישירה, או קרבה לאירועים קיצוניים שיש בהם תחושה של איום לחיים, לשלמות או הפיזית או הנפשית של האדם, או של מישהו שקרוב אליו, והיא מובילה באמת לתגובות פיזיולוגיות, התנהגותיות או רגשיות. עכשיו, אז הטראומה, אנחנו היינו צריכים לשאול את עצמנו, למה מי שלא חווה טראומה, מי שלא התנסה טראומה, גם סובל? ובאמת התחילה סדרה של מחקרים שבודקת ומראה שאנשים שנמצאים במגע קרוב עם מישהו שניצול טראומה, וזה יכול להיות מי שמטפל בו, ואני חושב שזה נכון גם לרופאים ואחיות בוודאי, לילדים, בני זוג, מטפלים פסיכולוגיים, עובדים סוציאליים, פגיעים לטראומטיזציה משנית, ראו את זה בקרב אוכלוסיות רבות, וניסו להסביר למה, ואמרו שבעצם להיות בקשר קרוב עם אדם שהוא ניצול שואה, שנפל בשבי, שחווה טראומה אחרת, זה מקור ללחץ כרוני, אתה מזדהה עם הכאב של האדם אחר, עם הקשיים שלו, ואז אנחנו מרגישים ככה באופן דומה. והדבר השני, ואני אנסה גם להראות לכם, זה שהרבה פעמים למרות הרצון האז, האנשים שבאמת חזרו מהתופת הזאת, ששרדו את התופת הזאת, מתפקדים לפעמים, כמו שמתאר פה מה שהקראתי קודם, זה קורה, נראה, קורה רק בשולחן החג, אבל לעתים יש איזושהי פגיעה בתפקוד של הניצול עצמו, ואם יש לו גם ילדים, אז לעתים ההורות שלו, בוא נאמר, היא לא אופטימלית, וזה משפיע גם על האחרים. עכשיו, יש לאורך כל השנים, אני חושבת שאולי עכשיו זה מתמתן טיפה, יש מחלוקת לגבי העוצמה והשפעות ארוכות הטווח של השואה. הרבה אנשים במהלך השנים אמרו, אין דבר כזה דור שני, גם אין דבר כזה דור ראשון, זה פגע בתדמית שרצו ליצור שאנחנו גברנו על היטלר, והנה זה, הוא לא הצליח. אז יש מצד אחד השקפת הפגיעות, שזה באמת, זה קרה וזה לא יוכל להתרפא, וזה בעיה מאוד, זו בעיה מאוד גדולה, ובאמת הרבה פעמים זה מיוצג על ידי מחקרים שנעשו בעיקר עם אוכלוסייה קלינית, בין אם זה היה עמך, בין אם זה היה במסגרות אחרות, ולעומתם יש אחרים שאמרו, אוקיי, קרה, קרה, אבל זה כבר עבר, ואם בעצם מתמודדים עם זה באופן יעיל, אז בעצם אם אני כבר התמודדתי עם זה, אני עכשיו בפעמים הבאות, אני למדתי איך להתמודד, ואני אוכל להתמודד עם כל דבר שיהיה בחיים, כפי שבאמת אמרו, אם משהו לא הורג אותי, אז הוא מחשל אותי. בכל מקרה, בשתי השקפות האלה, גם בהשקפת הפגיעות וגם בהשקפה של העמידות, מכירים בזה שלא על כולם זה עובר אותו דבר, ושיש הבדלים אינדיבידואליים. אתם בוודאי מכירים את מודל החיסון,
שעוד פעם יש כאלה שאומרים, אם ניתן מינון מספיק חשיפה למידה סבירה של לחץ והתמודדות, אנחנו בעצם נחזק את האנשים בהתמודדות העתידית שלהם. ויש לא מעט גורמי הגנה שנחקרו בספרות גם בהקשר לטראומות, לאסונות ולדברים אחרים, כמו למשל יחסים קרובים ותומכים, אנשים שהצליחו לסיים משימות, להינסה, להשלים לימודים, להשיג משימות אחרות ומטרות שהם הציבו לעצמם, הורות טובה, הורות חמה, שההורה מצליח להציב גבולות, גם תורמת להסתגלות טובה, השכלה גבוהה, בשואה, לגבי ניצולי שואה, יש מחקרים שמראים שלעיתים ניסויים, שיש רק אחד מבני הזוג שהוא ניצול שואה, זה יכול להיות גורם מגן, ושוב, היום יש מחקרים סביב כל הנושא של תמיכה פוסט-טראומטית, שאומרת שדווקא הרבה פעמים שאנחנו נאלצים להתמודד עם אירועים קשים, אנחנו מגלים בעצמנו כוחות, תובנות חדשות, אנחנו משנים סדרי עדיפויות, וזה דווקא עושה לנו טוב. עכשיו, המחקרים מראים שאם אתה, זה בעניין הזה, ככל שיש גורמי סיכון רבים יותר, הסיכויים שאתה תיפגע הם רבים יותר, ואפילו מדברים על מודל מולטיפליקטיבי, זאת אומרת לא אחד ועוד אחד, אלא באמת מכפלה, ובאמת למשל, ואת זה רואים למשל בניסויים של בין שני בני זוג שהם ניצולי שואה, אתה מביא את הכדרות הזאת, כמו שבאמת הקראתי בהתחלה לבית, וזה אז עוצמתה היא מאוד מאוד גדולה. גורם סיכון נוסף שאני באמת אתייחס אליו היום, בעיקר כשאני אתייחס פה לגורמי, לתחומים הבריאותיים, זה פוסט-טראומה, שזה גורם סיכון, PTSD, אנחנו מדברים במצבים האלה על לעתים תסמינים חודרניים, שהאדם חווה מחדש את האירוע, על ניסיון להימנע גם ממחשבות וגם מרגשות, וגם להגיע לדברים שמזכירים את הטראומה, זה מביא אנשים לשינויים בקוגניציה ובהתנהגות, ובאמת עושה אותם כל הזמן דרוכים ועומדים על המשמר, ולפעמים עם גם התנהגויות של הרס עצמי, הפרעות שינה, ודברים אחרים שיכולים לפגוע בתפקוד שלהם. אני אספר לכם עכשיו מאוד בקצרה על הניצולים, על הממצאים המרכזיים לגבי הדורות, ואז אני אתחיל לספר על ממצאים באמת מהמחקרים שאני ערכתי. אז בדור הראשון, בחלק מהמחקרים מצאו שהסבל שלהם מחרדה ומדיכאון הם כרוניים, הם סובלים מ-PTSD, הפרעות פסיכוסומטיות, הדימוי העצמי, הערכה עצמית שלהם היא נמוכה, קשה להם מאוד ליצור קשרים קרובים ואינטימיים, והם גם קשה להם לחוש עונג אמיתי, ואתם יודעים, בחלק מהבתים גם אסור לשמוח, כי המשפחה לא שרדה והם לא יכלו לחיות, אז גם אנחנו לא יכולים לשמוח. רבים מהם, גם מהדור הראשון, כן הסתגלו היטב, וחיו ומחיים ומנהלים חיים יצרתיים ומספקים. מבחינת הבריאות, אנחנו כן יכולים ומוצאים כרגע שיש תחלואה רבה יותר ותגובות רגשיות חריפות יותר בזקנה. כן, בחלק מהמחקרים מוצאים שכיחות גבוהה יותר של סרטן, מחלות קרדיו-דמנציה בקרב ניצולי שואה, בהשוואה, כשמשווים אותם לקבוצת ביקורת. מה שמעניין זה שבמיוחד שורדי השורדים, תוחלת החיים שלהם גבוהה יחסית לקבוצות אחרות. אז הם חיים יותר, אבל חלקם גם סובלים יותר, גם רגשית וגם גופנית. הדור השני, באמת במחקרים, נמצאו הבדלים מאוד מועטים, אבל כן נמצאו, ועדיין הם מתפקדים טוב בתחום הנורמטיבי, חלקם אגב מתפקדים מצטיינים פלוס פלוס, כן מוצאים אצלם סימפטומים דיכאוניים, חוסר אמון, חרדה, קשיים בהבעת רגשות ובביסות תוקפנות, וכן מוצאים אצלם ביקורתיות רבה, נטייה לאשמה, וגם שם רואים תלונות פסיכוסומטיות. עכשיו, מחקרים אחרים הדגישו, ועוד פעם זה לא, זה מצאו את זה בנקל, את העמידות שלהם
הרבה מהם מאוד הצליחו כלכלית, השכלתית, והם מתפקדים טוב, יכולים להתמודד עם אירועים לוחצים, ויש כאלה שבאמת אומרים, בכלל אין פה שום טראומטיזציה משנית, הדור השני, אין פה שום כלום, וההשפעות של השואה מוגבלות רק לדור הראשון. אז באמת בקרב חוקרי השואה יש מחלוקת בין אלה שאומרים שיש פגיעות וקשיים רבים מאוד, ועוד פעם זה מאוד תלוי באוכלוסיות שנדגמו, לבין אלה שאומרים לא היה ולא נברא, הכל בסדר, הם מתפקדים בדיוק כמו כולם. אני אגיד משהו על הדור השני, אז אנחנו יכולים, אנחנו יודעים שאימהות שנחשפו לרעב בזמן מלחמת העולם השנייה, גילו אצלם יתר לחץ דם ורמות סוכר גבוהות בדם, עוד פעם גם פה זה לא עקבי, בחלק מהמחקרים לא נמצא. בקרב הדור השני לשואה כן מוצאים יותר לחץ דם, יותר קולסטרול ובעיות שינה, כן תסמינים סומטיים רבים יותר, ויחסית לקבוצת ההשוואה הם נוטים יותר לעשות שימוש בתרופות. עכשיו בקרב כאלה שיש להם גם PTSD גבוה, אז הם מוצאים יותר אישון, צריכת אלכוהול וגם תזונה לא מאוזנת. אז אני חושבת שזה, מי שחשב שזה מדלג וזה מפסיק רק, הכל נפסק בדור הראשון, אנחנו כן רואים את זה גם בדור שני, חלק טוענים ואולי גם אתם תטענו שאולי זה היה קורה בכל מקרה, אין שום ספק אבל שחשיפה לטראומה עלולה לפגוע לא רק בניצול עצמו, אלא כפי שאני אראה לכם, גם בדור השני, אולי גם בדור השלישי, אני כבר מקדימה ואומרת שיש חדשות טובות, יכול להיות שגם אם זה המצב, אנחנו יכולים לעזור לאנשים. אני אגיד טיפה על דור שלישי, יש, יחסית יש מעט מחקרים, אני עוד מעט גם אדגים לכם עם מה שאני עשיתי, אז חלק ראו שיחסית בתוך קליניקות יש יותר נכדים של ניצולים, גם המורים וגם ההורים תפסו את הדור השלישי ככאלה שהם חרדים יותר, יותר נרוטים, יותר תוקפנים, כאלה שהם יותר נסוגים, מצאו אצלם דיכאון ואשמה, אבל שוב, יש מחקרים אחרים שהראו שהם דווקא מאוד בוטחים בעצמם, ושפחות יש להם סימפטומים פסיכופתולוגיים, אז זאת אומרת, גם פה העניין עוד לא חתום וגמור. אני רוצה להגיד, מאחר ושוב, הרבה מניצולי השואה כבר לא איתנו, ומי שאיתנו אז הוא באמת כבר באמת בתקופת הזקנה שלו, אז אני כן רוצה להגיד משהו על טראומה וזקנה. אז חוויות טראומטיות יכולות להאיץ את תהליך ההזדקנות, וזה יכול לקרות ומתרחש כנראה גם באמצעות מנגנונים ביולוגיים, אבל גם בדברים שהם יותר פסיכו-חברתיים. כשהבריאות הגופנית מתדרדרת, כשאנשים מאבדים הרבה מקרוביהם וחבריהם, ומתקרבים למוות, זה יכול לעורר מחדש התנסויות טראומטיות מוקדמות. והדור השני כרגע, רוב הילדים הבוגרים מתמודדים כבר עם תהליך ההזדקנות. כשאנחנו מדברים על רמות גבוהות של PTSD, זה אומר שאנשים מתמודדים עוד פחות טוב עם מה שקורה. אנחנו מדברים היום על מה שנקרא הזדקנות מוצלחת, שזה שילוב של גם בריאות טובה יותר, אבל גם עשייה, פעילות, מעורבות, שהופכים את האנשים, למרות שעוד פעם, בזקנה אנחנו מאבדים חלק מהדברים שהיינו יכולים לעשות, אבל הזדקנות מוצלחת, זה המיעוט של המצבים האחרונים, שיחסית אנשים יכולים לתפקד גם גופנית, לבצע את רוב הפעולות שעשו, ובעיקר שהם באמת מרגישים שייכים, מביאים תועלת, פחות מתלוננים על כאבים. אני חושבת שהקורונה, זה קורה לאנשים גם ללא הקורונה, אבל הקורונה מאוד אתגרה את ההזדקנות המוצלחת של ניצולי השואה. בכל אופן, מי שיש לו תפיסות שליליות לגבי הזקנה, שזה דבר נורא, שאתה לא שייך, שהכל הוא לא מוצלח ואין
אין תוחלת, אז בקרב כאלה שהם עם PTSD, התפיסות השליליות הן גבוהות יותר, כשיש משפחות שבהן יש, הייתה תקשורת מאוד אינטנסיבית לגבי השואה, אז גם כן יש תפיסות שליליות לגבי ההזדקנות. עכשיו אני רוצה טיפה, בדברים האלה להערכתי אתם יודעים הרבה יותר טוב ממני, אז אני אגיד כמה מילים קצרות, ואני מקווה שכשאנחנו נעשה, שיהיה לנו גם את הממצאים, אז אני מתישהו אוכל לספר לכם, אבל אני מנסה כרגע, אנחנו מנסים להבין מה יכול להסביר את תהליכי העברה בין דורים, ואני אתייחס פה גם לתהליכים באמת יותר ביולוגיים, וגם באמת לדברים שהם יותר פסיכולוגיים, ששם יש לי, אני מרגישה יותר דורכת על קרקע מוצקה. אז אנחנו מדברים היום ומתחילים לחקור בתחום של אפיגנטיקה, ושוב, אני מתארת לעצמי שרובכם יודעים, אבל אני אגיד במיליה, שזה תכונות, התכונות הגנטיות שמשתנות ועוברות בתורשה לדור הבא, והשינויים הם לא ברצף של ה-DNA עצמו, אלא בחלקים שנעים על גביו, אפי זה על גבי, ואנחנו מדברים פה על מטילציה, שבאמת בסופו של דבר תשפיע איזה מעין ספור התכונות שנמצאו במטען התורשתי יבואו לידי ביטוי. עכשיו, אנחנו יודעים היום שתהליכים אפיגנטיים מופיעים כתוצאה משינויים סביבתיים, וגם כשהסביבה משתנה הם ממשיכים לבוא לידי ביטוי, זה כנראה קשור לסביבה הרחמית כתוצאה מטיפול הורי בשלבי החיים המוקדמים, ויש לנו עדויות לזה של למשל אמהות שהיו בהיריון בזמן סופת הקרח בקנדה, ראו מטילציה לאורך ה-DNA של הצאצאים, בעיקר דברים שקשורים למערכת החיסון, לחילוף החומרים ולתהליכים אנדוקרינולוגיים, ושוב המטילציה, לי זה לא הרבה אומר, אבל לכם אולי כן, של ה-NR3C1 בקרב ניצולי שואה, מצאו מטילציה נמוכה יותר בקרב דור שני, שכאלה שדיווחו ששני ההורים שלהם סובלים מ-PTSD. שוב, רוב המחקרים נעשו סביב העניין של קורטיזול, ויש לנו גם עדויות לגבי זה. יש לנו רגישות מוגברת ברצפטורים האלה, וזה יכול להפחית את רמת הקורטיזול בדם, וייתכן מאוד שהשינוי הזה ברמת הקורטיזול בדם, מוביל לחוסר ויסות פיזיולוגי, שבאמת בטווח הארוך יכול לפגוע במערכות הגופניות. אני הולכת למקום שהוא יותר הפורטו שלי, לתהליכים הפסיכולוגיים, ושוב, טראומטיזציה קיצונית, ואין שום ספק, אני חושבת שעל זה אין מחלוקת בין החוקרים, שהשואה היא טראומה קיצונית, היא יכולה לפגוע ביכולת להורות טובה. שוב, תיאוריית ההתקשרות מדברת על זה שהורים שיש להם זיכרונות טראומטיים, יכולים לבטא חרדה שהיא מפחידה ולא מובנת לילד. שוב, אני חושבת שהדוגמה של מה קורה בחגים בביתו של נתן בהתחלה יכולה להסביר את זה. שוב, הם יכולים, כשעולים זיכרונות כאלה, לנסות להגן על עצמם מפני הפחד ואז, לנסות להיות יותר, להימנע ממצבים רגשיים ולהגיע לנסיגה רגשית ופיזית, או לעתים באמת לעמדה שהיא יותר עוינת כלפי הילד. ושוב, הרבה פעמים גם יש פנטזיה ותהליכים פנימיים לא מודעים, שיכולים להסביר למה, איך עובר, איך דברים עוברים לדור השני, ואני עוד מעט אראה לכם את זה עם איזה חלומות של אנשים. שוב, כמובן שההורה מדגים התנהגות, בין אם זה התנהגות של איך להתנהג לילד כשהוא בוכה, איך התנהגות בריאות, וכל דבר שההורה עושה הוא מודל, לפעמים הוא מודל מופלא, ולפעמים הוא מודל פחות מוצלח. שום מה שעוד יכול להסביר את, את העברה הבינדורית, זה באמת הקושי בביסות רגשות, גם של ההורה, שבסופו של דבר אנחנו מוצאים אותו גם אצל הילד. אז אני רוצה לתת לכם דוגמאות, ואני, על חלק מהדוגמאות אני, בסופו של דבר אני, לוותר, בכל אופן נאמר, אני ריאנתי מישהי ושאלתי אותה אם היא הייתה מפוחדת או מודאגת כילדה, היא אומרת,
לא הייתי מפוחדת או מודאגת, אבל אני זוכרת חלומות וסיוטי לילה, ואני זוכרת פחדים שהם יופיעו. היו לי כאלה, היו לי הרבה. כשהייתי ילדה הייתה תוכנית רדיו לחיפוש קרובים, ואמא שלי הייתה מקשיבה להמון, והייתה גם עסוקה בחיפוש קרובים. היו ארגונים שהיו מעורבים בזה, אבל אני זוכרת הפחדים שלי שהמשפחה שלה תופיע, שפתאום האחים שלה יבואו, ההורים שלה, והיא תלך איתם. ואני זוכרת שאחד הפחדים שלי היה שהיא תעזוב אותנו ותלך אליהם. אני זוכרת שהיא הייתה מאוד מאוד עסוקה, אז יכול להיות שהייתה הרגשה שאני לא בטוחה כמה אנחנו חשובים לה, ושהם יותר חשובים, ואז היא תלך איתם. אז זה היה הפחד. האישה אחרת מדברת על זה שבגלל שלא הראו אצלנו רגשות, גם אני לא הראיתי רגשות, לא היו מראים רגשות, ולא היו עושים עניין משום דבר, אז גם אני לא עשיתי עניין משום דבר. אני זוכרת, בגיל צעיר מאוד הייתי מדמיינת סיטואציות לא נעימות, שחלק התקשמו כשהייתי מבוגרת. אני התכוננתי כבר מכיתה א' לסיטואציה כאלה, כבר מכיתה א' עלו בי מחשבות שלא אצליח לעשות ילדים, מחשבה מאוד מתקדמת לילדה בת שש. אני הכל התכוננתי, שאם יהיה לי ילד וימות חשבתי על זה, על כל סיטואציה נוראית בחיים שלי, הייתי מתכוננת על מוות של ההורים שלי, התכוננתי לחיים כאילו לא רציתי להתאפס, לא מוכנה. מישהי אחרת מספרת שהיא לא ראתה אהבה בבית, אני לא אדגים כרגע את הדבר הזה. אני אספר כן על החלום, אני שואלת מישהי שהיא דור שני, האם היא הייתה מפוחדת שהיא הייתה ילדה? אז היא אומרת, פחדתי מהחושך. אני זוכרת שבגיל בית ספר היה לי איזה חלום שהייתי חולמת אותו המון ממש. אותו חלום היה חוזר אליי שאני מתחבאת בבוידם, ובאים פועלים, ואני מתחבאת, אני פוחדת ואני מתה מפחד. אני לא יודעת למה חלמתי את החלום הזה בכל מיני וריאציות. לא היה לי אף אחד, לא היה איזה אירוע שהיה יכול ככה לגרום לי לאיזה טראומה בעניין הזה, אבל אני זוכרת שהחלום הזה היה ממש מוזר. והאימא שלה אומרת, עוד פעם כל אחת רואה עינה בנפרד, נכנסו הגרמנים הביתה והוציאו את כל האנשים ואת כולם לקחו להרוג. היה כאילו איזה אר ושם היה בור וירו, ואני ראיתי איך שהרגו את אימא שלי. ואני נפלתי בפנים ואחריי נפלה עוד אישה אחת והבור הזה התרומם. יש שם הרבה אנשים, והאישה הזאת ששכבה עליי הוציאה אותי, אני נורא בכיתי והיא אמרה לי לא לפקוט, ושאני לא אצעק אחרת יהרגו אותנו. אבל רציתי לחזור והיא משכה אותי בצורה, והבת מספרת, וחשוב לי לומר, שהאימא לא דיברה, זה אימא שלא דיברה על ההתנסויות שלה בשואה. היא אומרת, אני זוכרת שהיו לי המון פחדים בתור ילדה, חלומות רעים בלילה. אני זוכרת שהיו לי חלומות נורא נורא מפחידים. יש לי חלום אחד שאפילו מלווה אותי עד היום, שיש איזה יד מאוד מאוד גדולה, ענקית, והיא באה, מביאה אותי אליה, ואני מרגישה שאני נופלת. כלומר, אני לא יודעת, אני זוכרת שזה היד הזאת, כל הזמן אני רואה אותה בחלום, היד הענקית הזאת, כמו בלון ענק ענק. זאת אומרת, מה שאנחנו רואים פה, ואני חושבת שזה מאוד מפתיע, שאימא שלא דיברה בכלל על השואה, לא דיברה על, על ההתנסויות שלה, אנחנו רואים בת, שחולמת בדיוק את אותם נושאים, את אותם דברים שכל הזמן רצים בסרט של האימא שוב ושוב, חולמת אותה בחלומות שלה. אני אגיד עכשיו מאוד בקצרה על, גם, על מחקר אחד שנעשה עם דור שני ודור שלישי, ואחר כך אני אלך באמת למחקר שאנחנו עושים עכשיו עם שלושה דורות. עכשיו, היתרון של המחקר הזה שעשיתי עם פרופסור אופרה מייזלס, זה אנחנו חקרנו תהליכים נורמטיביים, מה קורה למתבגרים וההורים, בתהליכי מעבר נורמטיביים שבעצם ילדים מסיימים כיתה י' ב' ועוברים מבית הבית, מבית המשפחה, עוברים לצבא, למסגרת הצבאית, ושוב, אנחנו גייסנו את הנושא של המחקר היה באמת תהליכי המעבר, השואה לא הייתה בכלל אישו, אבל שוב, בגלל שאני כן, זה נושא שכן מעניין אותי וחשוב לי לחקור, אז כן, אספנו מידע על האם יש רקע של שואה במשפחה, ושוב, באופן די מפתיע, גילינו שרוב המדגם שלנו יש רקע כלשהו של שואה במשפחה. המדגם הזה היה רק עם קבוצה של מתבגרים בנים,
האבא והאימא, ואני, אז אנחנו בעצם מדברים על נכדים של ניצולי שואה. אני כבר אומר, זה מדגם של מעמד בינוני, בינוני גבוה, התפקוד היה מצוין, רבים מאחר ועקבנו אחריהם לאורך הרבה שנים, רבים מאוד הצליחו, שרתו בצבא, היו קצינים, אבל אני כן אגיד לכם כמה דברים שמצאנו לגביהם. אז קודם כל, בסך הכל, גם בקרב ההורים, בעיקר אם היה הרקע של שואה, והם, ההורים זה דור שני, הילדים זה דור שלישי, אז התפקוד הפסיכוסוציאלי פחות טוב. עוד פעם, לא מדובר על משהו פתולוגי, אבל התפקוד שלהם הוא פחות טוב. זאת אומרת שמודל הסיכון הוא כן, אנחנו רואים שאנשים שנחשפו לטראומה עלולים להיפגע, אבל כמו שאמרתי לכם, הם הסתגלו גם היטב, ויכול להיות שזה קשור לזה שבאמת אנחנו דגמנו במדגם אנשים מהשכלה גבוהה, אנשים שכן היו ממשפחות שלמות, לא כללנו משפחות של גירושין או אחרים. זאת אומרת, ראינו מצד אחד תפקוד טוב, ראינו שבמשפחות, ופה גם בדקנו האם זה רק הורי אחד, שני ההורים, ראינו שהורים שבהם, במשפחות שבהם שני ההורים הם מדור שני, אז הילדים שלהם, הבנים תפסו אותם ככאלה שפחות מעודדים אוטונומיה ופחות חמים לעומת האחרים. היה גם, אני לא אסביר עכשיו מה זה התקשרות אמביוולנטית, אבל בוא נאמר שזה אנשים שהם יותר תלותיים, פחות בוטחים בעצמם, והדימוי העצמי שלהם היה יותר שלילי, ועוד פעם זה במקרים ששני ההורים הם דור שני. ואני חושבת שמה שמעניין, הצעירים עצמם, הבנים אמרו שהם מתפקדים היטב, אנחנו אבל גם אספנו חוות דעת של חברים שלהם, מהטירונות, וחבר אחד מהבית, ולמרות שהם עצמם אמרו שהם על הכיפק ומתפקדים טוב, החברים שלהם תפסו אותם, הם מתמודדים פחות טוב בהשוואה לכאלה, שרק אחד מההורים שלהם הוא דור שני ולא שני הורים. זאת אומרת, ייתכן מאוד שאנחנו מדברים פה על הבדלים כאלה יותר עדינים דקים, אבל אנחנו כן, עוד פעם, אז רואים את זה גם בטירונות, שבאמת מוציאה יותר, מעוררת יותר לחץ, שלמרות שהתפקוד הוא טוב, אפשר לראות שיש משהו שהופך אותם למעט יותר רגישים ופגיעים, ואולי יכול להיות שזה באמת יותר בא לידי ביטוי במצבי לחץ. שבמצבים שהם לא לחץ, האנשים מתמודדים היטב. אני אגיד עכשיו כמה מילים על המחקר העכשווי שאנחנו עושים, ואני עושה את זה בשותפות עם פרופסור עמית שרירה מבר אילן, ופרופסור יובל פלגי מהאוניברסיטה פה, הם יותר מומחים לגרנטולוגיה. אנחנו במחקר הזה עוקבים אחרי שלושה דורות של משפחות ניצולי שואה, זה מחקר של משרד שזכינו במענק מחקר של משרד המדע, ואנחנו עוקבים אחריהם לאורך שנתיים, אנחנו מדברים על 200 משפחות של ניצולי שואה, כאילו 200 בכל דור, זאת אומרת 600 ניצולי שואה, אחד מהילדים ואחד מהנכדים, ואנחנו בנוסף אוספים גם 60 משפחות של משפחות שנוכל לעשות קבוצת השוואה, שהם באו גם כן מרקע אירופאי ללא רקע של שואה, ואנחנו מתכננים לאסוף גם מדדים גופניים, לפחות מיטת מדגם, אנחנו מתכוונים לבדוק את השינה באמצעות האקטיגרפים, לבדוק את הקורטיזול באמצעות דגימות שיער, ואנחנו מתכוונים ממי שירצה ויהיה מוכן, בשותפות עם פרופסור משה שיף ממגיל בקנדה, לאסוף מבחנות רוק ולעשות באמת לבדוק דברים אפיגנטיים, אולי אני אגיד על זה כמה דברים. אני אגיד כרגע, רוב הניתוחים, אני באמת עשיתי כרגע ניתוחים על בערך 150 משפחות, 450 נבדקים בסך הכל, אבל זה משהו ראשוני, אז, ובאמת עשיתי את הכל ככה בימים האחרונים, כדי שאני אוכל לספר לכם משהו, ועיקר ההבדלים הם בעיקר הבדלים שנוגעים ל... כאלה שעם פוסט-טראומה וכאלה שהם לא עם פוסט-טראומה. זאת אומרת, אחד הדברים שמאוד בלטו לי כשהתחלתי לעשות את הניתוחים הראשונים,
שמה שעושה את ההבחנה בין אם אתה פגיע או אם אתה מסתגל זה הדבר הזה, אז אני באמת, אני אגיד את זה מאוד בקצרה, ואני מקווה שאנחנו נגמור לאסוף את הנתונים, אז גם נוכל לדווח עליהם בצורה יותר מסודרת, אבל אני אגיד מה מצאנו. ואני אעשה את זה ככה, בעוד פעם, ככה, מהר ככל האפשר, בתחום של בריאות והרגלי בריאות, ואתם רואים פה, דיאטה מאוזנת, בדיקות תקופתיות, שינה, הימנעות מקפה, פעילות ספורטיבית, בהימנעות מקפה ההבדל הוא לא מובהק, לכאלה שיש פוסט טראומה ברמה נמוכה, הם מאופיינים בבריאות טובה יותר. אני מציגה לכם פה כרגע את הנתונים של הדור הראשון, אבל מצאנו, כשניתחתי, זה מאוד מאוד דומה גם בקרב הדור השני. את המדדי הבריאות האלה פחות, לא ניתחתי כרגע, וחלק גם לא אספנו מקרב הדור השלישי. כשאנחנו שואלים אותם, איך הבריאות שלך ביחס לאחרים בגילך, אז שוב, כאלה ללא פוסט-טראומה, רואים את הבריאות טובה יותר, סובלים מפחות כאבים, הזיכרון שלהם יותר טוב, יש להם הרבה יותר רצון לחיות, והם גם, אם דיברתי קודם על הזדקנות מוצלחת, הם מדווחים גם על הזדקנות מוצלחת. יש הבדלים גם במדדי לחץ וצמיחה, הם מדווחים על פחות לחץ, הם מאמינים שגם אם יש לחץ, זה אפשר להתמודד איתו, וזה עוזר להתמודד, פחות דיכאון, ואין הבדלים במרכזיות הטראומה, שוב, יש משפחות שהטראומה הייתה כל הזמן עלה, שמה הסתובבה ברקע, ויש מקומות שלא, ואין הבדלים. ויש הבדלים גם במדדים החברתיים, הם פחות בודדים, יש להם יותר תמיכה, הם יותר נותנים אמון ביחסים, מבחינה אישיותית הם יותר מוחצנים, ויש הבדלים מאוד בולטים במערכת יחסים הורי ילד, בוא נאמר, במשפחות של פוסט טראומה גבוהה, הגבולות בין הורים לילדים, האוטונומיה, הקבלה, שם הדברים הרבה יותר בעייתיים במשפחות של ניצולי השואה. אז אני רוצה עכשיו באמת לנצל את דקות האחרונות, לספר לכם או לתת לכם הדגמות איך ההתנסות הטראומטית הלא מעובדת באה לידי ביטוי, ואני אגיד את זה בעיקר בדברים של הישרדות, של היעדר משאבים רגשיים, של תחושה של בני הדור השני והשלישי, שהם חייבים לרצות ולענות להורה, ושוב חלק מהפגיעה באה כתוצאה באמת מפגיעה בשלושה צרכים בסיסיים שקיומם ומימושם הכרחי לבריאות טובה. אז אני אתחיל בנושאים הקשורים להישרדות, ואני אעשה את זה באמת עם הקולות של האנשים. אנשים מרגישים שזה באמת העולם מקום לא צפוי, צריך להתכונן כי מחר או היום כבר יהיה, יכול להיות משהו היום ונורא. זה מתבטא בדאגה והגנת יתר ובחשיבות של אכילה, חיסכון ולמידה. אז אמא מדור שלישי אומרת, ושוב, תראו, זה אמא דור שלישי. אם סבתא שלי הייתה לי קונה בגדים, חציות, הם היו תמיד עם כיסים. למה? כי חייבים כיסים. חייבים כיסים, איפה תשימי משהו אם תצטרכי לברוח? גם כיום, כאמא אצלי, התמונה די דומה. קודם כל, במזווה תמיד יש קופסאות שימורים. תמיד יש איזו שקית אורז ושקית סוכר. אנשים יכולים לחשוב שזה כאילו תפקוד בית שוטף, אבל לא, חוץ מתפקוד הבית השוטף, יש גם את השקית אורז למקרה חירום, יש גם בקבוקי המים, זה מבחינת האוכל. אתה תמיד שומר לשעת מצוקה, כסף למשל, אתה לא הולך וחוגג, יכול להיות שמחר תמות. אנחנו נורא מחושבים, ומבחינת התפקוד היומיומי, נעליים תמיד במקום שאפשר להגיע אליהם. הכל כאילו מוכן ליציאה, לנטישה. נעליים תמיד יהיו במקום שאפשר להגיע אליהם. אני אתאר פה, יש פחד קיומי, היא החליטה שהיא צריכה לסדר דרכונים לילדים שלה, גם כן עם הפער בדור שלישי, יש לי את הפחד שאם תהיה מלחמה, מה אני עושה עם הילדים? יש לי מין תוכנית מילות כזאת בראש, אני אחביא את הילדים אצל זה ואצל זה ואצל זה, וזה בפירוש בא לי מזה שגדלתי בצל השואה. ברור שישנה השפעה של השואה על התפקוד ההורי שלי,
לפעמים כאילו אני חושבת בערב, אם הייתי צריכה להציל אותם, אז בני השני היה מאזה מסתדר, כי הוא בלונדיני עם עיניים כחולות, נראה ארי לגמרי, ביתי הייתה מסתדרת, אבל מה הייתי עושה עם הבחור שלי? יש לו מראה כזה גלותי ואני נלחצת מזה. הדאגה ממחלות והסרטים שיש לאנשים בראש מאוד מאוד בולטים, אנשים לא אפשרו לצאת לילדיהם לטיולים, והיה פחד מאוד מאוד גדול, הילד מאחר בכמה דקות מזמינים משטרה, הילד חולה, הוא לא זז ממיטת האימא, היא כל הזמן שוכבת על ידו. יש כאלה שמתכוננים לקטסטרופה על ידי אכילה, הם חייבים לאכול מאוד מאוד הרבה כדי לשרוד, ואני אתן לכם דוגמה של עוד פעם, אמא דור שלישי, כשבני היה בן שנה וחצי, הוא קם משינה, אני בדיוק הלפתי תפוחי אדמה, והוא בא אליי ואמר לי אני רעב, אז אני אמרתי לו, חמוד, תכף אני אכין תפוחי אדמה, אתה יכול להמתין? הוא אמר לי כן, והוא פתאום לקח קליפת תפוח אדמה ושם בפה, בשביל כל אמא אחרת שאין את הקטע הזה של השואה, שם קליפת תפוח אדמה בפה, קצת לא הגייני וזה. אני באותו רגע, כל הסיפורים של סבתא שלי, שהיא שרדה בזכות זה שהיא גנבה קליפות של תפוחי אדמה במטבח של הנאצי, שמלו לי לבראש, הלכתי, פתחתי את המקרר, הוצאתי את כל מה שהיה במקרר, ואני לא מגזימה, שמתי את הכל על שמתי את הכל על השולחן, מה שאתה רוצה תוכל, כאילו הילד שלי הרים תפוח אדמה ושם בפה, זה בשבילי היה כמו סתירה, אני לא יכולה אפילו להסביר את זה, הייתי קונה להם גושי גבינה צהובה הביתה, ולא הייתי מרשה להם לקחת את הגוש ככה, ולאכול הייתי חותכת להם את הגוש, הוא ידע שאני לא מרשה, יום אחד אני נכנסת למטבח, הוא עומד ליד המכונת כביסה, הוא ראה אותי, ברגע שהוא ראה אותי, הוא זרק את הגוש על הרצפה, כאילו מאחורי המכונה שאני לא אראה, הילד שלי צריך לגנוב לו אוכל? זה, את היית צריכה לראות מה זה, לקחתי את הגוש של הגבינה הצהובה, לקחתי, שטפתי משהו כמו חצי קילו, כן? אמרתי לו, כך תוכל, כאילו אתה לא גונה ואוכל מאמא, זה פשוט דברים שאני לא חשבתי שיש לי אותם, זה עד שהם לא קורים, לא ידעתי שיש לי אותם. אנחנו יודעים את החיסכון והלמידה, שלא צריך להוציא כסף, צריך להתכונן לקטסטרופה על ידי ללמוד לנגן, או דברים אחרים שיכולו לעזור, היה ויהיו, קשיים, אני לא אתייחס לזה, אני, ההורים לעתים כשהילד נפצע או בכה, הם היו בהיסטריה והם התמוטטו, הילדים היו באמת צריכים ללכת על קצות אצבעות שההורי ישן כדי לעזור להורי, ואני, ולא פלא שבאמת חלק מהאנשים מאוד מאוד חששו וחששו, חוששים למעורבות ההורים בחייהם, ואתם רואים פה גבר שהוא דור שלישי של ניצולי שואה, שהוא אומר שאמא זה לא משהו דמיין שצריך להיות, וגם הוא חושש וייתכן מאוד שהוא לא יאפשר לה מגע עם הילדים שלו כשיהיו לו כאלה, אבל שוב אני רוצה לומר שיש אצל אנשים שגם אצלם זה אחרת, שכן משחררים, שכן למרות הקושי עושים את זה, או כאלה שמדברים על הגאווה ש... דווקא זה שסבתא הצליחה לשרוד דברים כאלה קשים, זה דוגמה לא ליפול שקשה, אלא להילחם ולשרוד, חייבים להמשיך הלאה, אסור לתת למשהו קשה להפיל אותך. ואני אגיד, אני אסיים במבט לעתיד. אנחנו כן יודעים שלחץ, מחסור או גורמים סביבתיים יכולים להוביל לתגובה כימית ולשינוי בהפעלה הגנטית. שוב, פה אני באמת, אני חושבת ש... יש, ייתכן גם אחרים בעולם, אני יותר מודעת לעבודות של משה שיף, עשו ניסויים בטיפול בתרופות אפיגנטיות, ובקרב חולדות, והראו שניתן לשנות את ההשפעה הגנטית, הצליחו לבטל את ההתמכרות של החולדות, ולמחוק מהזיכרון הגנטי שלהם את ההתנסות שהובילה להתמכרות, עשו את זה באמצעות באמת ליקוק וטיפוח שלהם, וזה בעצם ביטל את הדברים הקודמים שהיו שם. זאת אומרת, יש באפיגנטיקה פוטנציאל בעצם לפיתוח תרופות שיעזרו לנו איכשהו למחוק ולפוגג את השפעות הטראומה על הדור השני. אם אני מדברת על התחומים הפסיכולוגיים, אז אני חושבת שבאמת אין שום ספק שמאוד חשוב להמשיך ולפתח התערבויות, ויש כאלה שיכולות לעזור לאנשים לאבד התנסויות טראומטיות, למתן את התפיסות השליליות לגבי הזקנה,
ושוב, כל הנושא של הורות, אין שום ספק שמי שירוויח מזה, זה לא רק ניצולי שואה וצאצאיהם, אלא גם אנשים אחרים, אם נשכיל גם, אם חווינו התנסויות קשות, כן לעזור לאנשים לתפקד טוב יותר, אז כמובן שגם הם עצמם ירוויחו וגם ילדיהם.